סדר מחובר? כן, מחובר. אוקיי. אני מאוד התלבטתי מה אני, מה ראוי ומה אני יכול לדבר בערב הזה. וההתלבטות היא, אנחנו שמענו את דליה, שאנחנו מכירים ומוכרים, אנחנו יושבים פה עם משפחת שטרן, משפחת רוזנר, ונראה לי, ואנחנו מצד שני נמצאים בישיבה, יש לנו אנשים פה שהכירו את הגן, ואנחנו רואים בעצמנו רק אנשים שכל הזכות, היכולת או לדבר בא מהמקום של לבטא דברים שדגן. אנחנו כשחזרנו מבית הקברות בשבעה, אחרי השבעה, ישבנו במשפחה, אמרנו שאנחנו לא עושים פעולות של הנצחה, אנחנו עושים פעולות של המשכה. שהמשמעות היא שאנחנו חיים איתו, הוא חי איתנו, ואנחנו לומדים כל הזמן. והאמת, אנחנו מדברים פה, זה לא, אין שום רדיו מורשת פה, נכון? לא, אני שואל כי היה קודם שם, אני פשוט קצת לדבר יותר חופשי, בכל זאת, בית המדרש. אני יכול להגיד, לכאורה, קשה לי לבוא, אני אספר מספר סיפורים, כן, זה אני אעשה, אבל רק לצורך המשכה, אבל מספר. אבל מה שאני רוצה להגיד זה יותר הדברים של פנימיות של, של עולמו של דגן, לחלק אותו איתכם. אני יכול להגיד לכם שאני באופן יומיומי, כשאני מתפלל בשומע תפילה, אני מתפלל שקדוש ברוך הוא יזכה אותי לעמוד ב-15, 20% אולי מהמקום שדגן עמד, כפי שאנחנו קלטנו, ידענו בחייו, ובהמשך ראינו בשבעה בצורה שהתפרצה, ומאז לא מפסיקה. דגן נפל ביותו כשבועיים לפני מלות לו 32 שנים, ובעצם בשתי מילים הוא למד, פתח כמו שמתפתחים החבר'ה שלנו, הוא היה, אני לא אכנס לכל הפירוט, אבל הוא עבר ירושלים, נכנס, שמרנו, עופרה, אור ציון, הר המור, התגייס לצבא, הדבר שמאוד בלט, ואני אמרתי, וגם היו צריך חבר'ה מהישיבה, היו אצלנו, חבר'ה מישיבת שדרות, שעם הרב פנדל ביקרו אצלנו, סיפרתי כמה דברים. אני אספר בקטע הזה לגבי הנושא של לימוד התורה, אבל אולי עוד שתי מילים. דגן היה גמר שני תפקידי מ"פ בגולני, אחרי שהוא למד 7 שנים בישיבת הר המור, יצא להסדר, חזר, ומאוד רצו שהוא יישאר בישיבה, הוא היה תמיד חכם גדול, וחצי משפט שלו, זה אולי, אני קשה לבטא חצי משפט שלו גם ב10 משפטים, אבל ככה זה היה, אבל הוא יצא להסדר, הוא חזר, ומאוד הציק לו, הוא לא ידע, הוא לא יכל להחליט לאן, אז הוא קודם כל החליט מה שאמרו לו, המורים שלו, הרבנים בהר המור, הוא קודם כל נשאר בישיבה, אבל הם ראו פתאום שקורה משהו, הוא מוכרח, הוא אז לא הייתה ברירה, הוא הגייס לצבא, הוא גמר, אני לא אספר בפרטים, אבל הוא היה מצטיין בכל מקום שהוא היה, כולל מצטיין רמטכ"ל, ובכל מקום אנחנו לא ידענו על זה, כי הוא החביא את זה, זה היה ברור שהוא לא רוצה שנבוא, לא רוצה שנדע, לא רוצה שאחרים ידעו, אבל חשוב הוא שהוא היה מ"פ, בשני תפקידי מ"פ, גמר שני תפקידי מ"פ, ורצו להריץ אותו מהר, גם סיפרו לנו אחרי, גם בראש מזי, גם בחבר'ה מגולני, רצו להריץ אותו מהר כי הוא הגיע מאוחר לצבא, ורצו שהוא מהר יגיע כבר למג"ד, אז הוא יצא ללמוד בתוכנית תוכנית מצוינות, בתוכנית אופק זה נקרא,
ערב יום כיפור, בשנה שהוא נפל, הוא יצא ללימודים, יש לו מכתב מפורסם שכנראה שיפותם, אנחנו ראינו אותו בחדר שלו רק אחרי שהוא נפל, שבו הוא כותב לראש אכ"א ולמטכ"ל, שהוא רוצה מה שאותו, מה שחשוב לו, רצו שהוא צריך, יוצאים אופק, צריכים תעודה, כי זה גם אחרי זה משמעותי, בשכה, וגם חשוב ללמוד. אבל הוא כתב למכתב שהוא הסביר למה מבחינתו מה שחשוב זה להיות רק בישיבה, כי רק כך הוא מתחבר למקורות, וזה בן אדם שהיה עם עולם רחב מאוד. הוא בעצם, כשהוא הגיע לשטחי הכינוס, עבר כל הגדוד, כשדגן הגיע, עכשיו הכל יהיה בסדר. זה שמענו בהרבה מאוד מקומות. הוא באמת זה שחתך לגדוד את הגדר כשהם נכנסו, וסיפרו החיילים שכשהוא, הם נכנסו, היה, הם באו לגדר, זה כבר קרה ככה גם מלחמת לבנון לפני כן, שהוא עשה בדיוק את הדבר הזה, הם באו מפחדים, דגן נתן להם צ'פחה, כמה מילים של עידוד, אומרים, לא, לא היה לנו פחד כל הקרב, כל המלחמה. אני רוצה אבל להתחיל לספר אולי, כמו שמעתי, על לימוד התורה ושל דגן, ואחרי זה כמה דברים בצבא, באמצע אני רוצה להקריא לכם לאן לימוד התורה הביא אותו, ואני משהו שקשור מאוד לדגן ולכן אני אקריא אותו. דגן, כשהוא היה, ויש פה אולי בודדים שיודעים את זה, הרב סביב לא שמע את זה ממני, אבל אני, מאחר שבחיתוך הזמן אנחנו לא יורדים, לא הולכים לקחת, אנחנו רוצים להצטמצם, אז אני אתאר את הדבר הזה. כשדגן היה בישיבת ההסדר, פעמיים הושפז בהדסה הר הצופים, מחלקה אורתופדית בגלל דלקת באזור הזה, במרפק. עכשיו, אני רופא, כשהבן שלי, הבר מצווה שלו עשה עם צהבת, ואני הייתי בדיוק לפני זה בהשתלמות בארצות הברית, ולימדתי אותו את הקריאה בתורה דרך קלטות ודרך הטלפון. קרה מצוין, אבל אני מצהבת. זה צהבת, אתה רופא, אתה דואג. פתאום אתה רואה את הדבר הזה פה, מה פתאום שבגיל 20-21 יהיה לבן אדם דלקת כזאת, טופל באנטיביוטיקה, זה חלף, ואביו שמר את הדבר. והצלחתי לדאוג. לא הבנתי את זה, לא הבנו את זה, ואז התחלקתם כמובן, דבי, אשתי ואני וכל המשפחה התחלקנו באי הבנה הזאת. בשבעה התברר לנו משהו שלא ידענו, התברר לנו שדגן היה נכנס בבוקר בסביבות 6 לבית המדרש והיה חוזר לחדר בסביבות 2 בלילה כאשר לימוד שלו וזאת הרוח חבות אצלו, הוא היה יושב, ככה הוא היה יושב, יכול היה יושב שעות, הוא בתוך הגמרא, קם בריצה לאן שצריך ללכת, הוא אפילו תכנן פעם שבוע ניסה לפתות את החברותה שלו, שהם ישבו על האוכל החברים, חברים, זה מה שקורה. אנחנו נקבל את הסנדוויצ'ים, נחליף בגדים, ניקח בגדים להחליף, אבל נהיה פה כל הזמן. נשאל עם הראש על הסטנדר, חבר קצת פחד מזה, אבל בכל אופן, זה היה מין עמידה ישיבה כזאת. עכשיו הבנתי, כשבן אדם יושב 10, 12, 14 שעות ביום, עם היד ככה מקופפת, אז יש דלקת של מערכת הלימפה, אין פינוי, זה היה הסבר. למה אני אומר לכם את זה? אני אומר לכם את זה, כאן גם היה, גם פיתח מידות, הוא היה בן אדם שבגיל הישיבה, הוא יכול, היה, כל מערכת השינה שלו, הוא צעיר, ישן איך שהוא ישן, הרבה אנשים פה מכירים את זה. אבל כשהוא הגיע לישיבה, להסדר, הוא התחיל לישון שעתיים בלילה, שלוש שעות בלילה. וזה אנחנו שמענו, חוץ לשבת. שבת, הוא היה ישן. אבל זה היה, גם בצבא, הם ידעו את זה. ידעו שדגן ישן שעה וחצי בלילה, שעתיים, ואף פעם לא על המיטה. שזה סיפור אחר שאם יצא לספר, אני אספר. למה? הזמן הזה, הוא היה מקדיש, הוא היה לומד. אם הוא לא היה לומד, הוא היה הולך לחסות את החיילים. אם הוא לא היה לחסות את החיילים, אז הוא היה מכין דברים למחורת. ידוע חיילים אצלו, תראו, יש סיפור ידוע, ישנה גבעת הצלפים באזור כיסופים, נכון, אני אומר נכון,
ומספרים לנו החברים, החיילים שלו, כולל הקשר, כולל זה, בא מהרבה מקומות. היה אירוע שהם היו פה בקו, והיו צריכים, השער נשאר פתוח, דגן היה צריך לקחת את המפתח ולנסוע כמ"פ עם שני אמרים וללכת לנעול את השער. הגיע השער, הגיע לשם, איך שהגיע לשם התחילו יריות, גבעת הצלפים. סיפרו אנשים, עכשיו, שדגן פשוט, הם מצאו מחסה, דגן ירד מהאמר, הלך דוך לשער, נעל אותו, חזר, נכנס לאמר, ככה, תוך כדי זה. ישב אצלנו הנשיא בשיבה, ודיברנו אותו על נושא של זהות, כי זה דבר שמאוד יקר לנו הנושא שאנחנו מבינים שהרבה פה יש, הרבה יתפתח והרבה ישתנה כאשר אנחנו נהיה יותר פתוחים בתוך הזהות שלנו, המחוברת לאבותינו, המחוברת עד ממות עולם, מן העולם ועד העולם. אז ניסינו להסביר מה זה. עד שבננו הצעיר, קרם שיחיה, שהתחתן לפני חודש וחצי, למה אני מזכיר אותו בשם? כי כשדליה דיברה, קבר בננו נמצא ליד הקבר של דביר. ובקבורה של דביר, בננו עמד במשמר הכבוד. ויומיים אחרי זה, אחרים עמדו במשמר הכבוד אצלנו. להגיד רק שאנחנו צוות לצוות עשויה, וזה מערכת, ואני רוצה, אני לא אריך, אני אקריא קטע, למה אני מקריא אותו? פה במקום הזה, מותר לקרוא דברים של הרב קוק. ואני מקריא לכם פה, אם מישהו מכיר, שיר מרובה. למה אני מקריא את זה? כי את שיר מרובה, הצילום הזה היה אצל דגן בכיס. אותו הוא נסע. בכיס, ברגל ימין, שם היה שיר. ואני רוצה להקריא לכם את זה, כי שם היסוד. אנחנו, כל המילים שאנחנו אומרים, כמו שהרב קוק אומר במאמרי הראייה, שאת ההוויה הרוחנית כשלעצמה, קשה לנו להבין, קשה לנו לתפוס. מה שאנחנו מרגישים זה צללי מציאויות רוחניות שמכוונות לשם. ואת זה צריך לחיות. ואפשר לחיות את זה רק מתורה שמבינה את החיבור שלה לעולם. ואני מקריא לכם. שיר מרובה. אמרתי, זה היה אצל דגן. ישו שר שירת נפשו. שירת נפשו, הכוונה, חי, חיים מתפתחים וזהות המבוססת בעיקר על עצמו. ישו שר שירת נפשו, ובנפשו הוא מוצא את הכל, את מלוא הסיפוק הרוחני במילואו. אני לא אקרא את הכל, אני אקרא רק משפר מספר שפטין להגיע לסוף. וישו שר את שירת האומה, יוצא מתוך המעגל של נפשו הפרטית, שאינו מוצא אותה מורחבת כראוי, והוא מתדבק באהבה עדינה עם כללותה של כנסת ישראל. ויש אשר עוד תתרחב נפשו, עד שיוצא מתרחב, מעל גבול ישראל לשיר את שירת האדם, כל הדברים. ויש עוד אשר מזה למעלה ברוך המתנשא, עד שמתייחד עם כל היקום כולו, עם כל הבריות, עם כל העולמים. שירת הנפש, שירת האומה, שירת האדם, שירת העולם, כל השירות האלה מתמזגות אצלו. זה שיר אל, שיר ישראל, אומר הרב קוק, אני לא אפרט זה יותר. החיבור הזה של כולנו, תוך כל פרטי זיקתנו היומיומית, הוא כשאנחנו מבינים את שורשו וחיים איתו, הוא אף אחד לא יכול לעצור אותנו. אף אחד לא יכול לעצור אותנו. החיבור הזה נמצא רק מתוך הבנת התקשרותנו בלימוד התורה, בפנימיות שלה. וזה חיה, בלי זה יהיה קשה מאוד. דגן, כשהיה מסיר את המדים בבית, אמר פעם לאחיו הצעיר, זה קשה לי, כי כשאני מסיר את המדים, אני מרגיש לא מחובר לכלל, אני מרגיש כמו פרטי, לא כלל. ודרגות הוא לא הלך ביישוב, הוא לא הלך למדים ביישוב, אף אחד לא ידע שהוא סגן, אף אחד לא ידע.
הוא היה תמיד מוריד ולך עם החוצה, עם החולצות הפשוטות. גם כשהוא עלה בדרגה, היו צריכים להעביר את הדברים, כי הוא לא הולך לחפש את זה. החשוב היה לו הקישור. הקישור הזה לכלל, ואני יכול להעיד מעצמי, שכשישבתי אחרי השיבה, ולמדתי את פרקי הכלל באורות הקודש, לפי עצה של הרב, לפי מה שהרב טאו הדריך אותי, הייתי בנחמה. הכלל הזה הוא אמת. אתם לא יושבים פה, אנחנו לא יושבים פה, דגן לא ישב איפה שישב, כי הוא עכשיו רוצה ללמוד תורה וזה טוב לו. דגן הרגיש שליח של עם ישראל, מחובר לכלל ישראל. יש אמת בישראליות שלנו. האמת הזאת היא לא, היא אינסופית, הדרך אליה היא אינסופית ומתחדשת ולא נפסקת, כמו שהעומק שלה, כמו שהמקורות שלה, המקור שלה אינסופית. ואני מאחל לכולנו שאת הדבר הזה נצליח ללכת איתו בחיינו ביום יום.